כאן אסף מרדוס וקבלו כאן מבצע שלא יחזור כאן אף פעם. סייקו X4 ספורט, אופניים מטורפים חזקים במיוחד. בואו נתחיל. מנוע 750 ואט, סופר עוצמתי, חזק מאוד עם פלאג עבה, מתאים לעומסים כבדים. כמובן יש פה גם סוללה 48 וולט 15.6 אמפר, שתעניק לכם טווח בין 30 ל-40 קילומטר, שזה יפה מאוד. האופניים כמובן שיכוך מלא, גם שיכוך אחורי וגם שיכוך קדמי בג'אגר. שימו לב לגימור, הכל ברמה הכי גבוהה שיש. וכמובן שיש פה כיסא ספה נוח, מרופד, נוח במיוחד, רחב, שייתן לכם נוחות בנסיעה. ויש פה גם פנס קדמי עם צופר מובנה, שימו לב הוא חזק מאוד, גם אחורי, לדים ברמה הגבוהה ביותר חברים. גלגלי 4 אינץ' שיעניקו לכם נוחות ויציבות בכביש, וכנפיים מוארכות במיוחד לחורף שלא יפול לכם מים. צג דיגיטלי, גריפים מאוד נוחים, צג דיגיטלי עם מגוון אפשרויות, ונראית המהירות 58 קמ"ש באמפיר, ממש 750 ואט, הוא זז, אופניים מתאים במיוחד.